חבל מאוד שיש מי שמנצל רצח של אישה לקמפיין פוליטי. חוק האיזוק האלקטרוני לא היה עוזר לדריה, זיכרונה לברכה, ולא היה מונע את הרצח. אני שומע כל מיני קולות באופוזיציה שמשום מה לא העבירו את החוק הזה, יכלו להעביר אותו, וכנראה שגם שם היו שאלות על החוק. אני מתכוון להציע חוק איזוק אלקטרוני שיפגע באותם חלאות אדם שפוגעים בנשים, אבל חוק שיביא דיוק מאוד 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 מקסימלי. אני לא רוצה חלילה שאישה תיפגע, אני עושים הכל כדי שנשים לא ייפגעו. פניתי לרשות להגנת עדים בחודשים האחרונים, אמרתי להם בואו תגנו על נשים מוכות. אני מחמיר ענישה בעניין של נשים מוכות, ואני גם מוצאתי נועל בשירות בתי הסוהר שגבר מכה שמשתחרר יעדכנו את אשתו או בת הזוג שלו פעמיים שלוש לפני זה. אנחנו עושים הכל כדי לשמור על הנשים, ובד בבד אני לא רוצה שבגלל תלונות שווא ישימו אזיקים לגברים. אני אומר חד וחלק, אני מחויב לנשים, אנחנו נפעל למען הנשים, פועלים למען הנשים, אני אגיש חוק איזוק אלקטרוני, ומי שעושה קמפיין פוליטי על רצח של אישה, צריך להתבייש לו. עניין אחר לגמרי, אני רוצה להגיד עוד דבר. אני לא מוטרד מההפגנות, להפך, שיפגינו, שיצעקו, חופש הביטוי, חופש לכולם. אבל אני לא מעלה על דעתי שאותם אנשים שהגיעו עם זמבורות, עם צופרים, עמדו בחלונות הבית כנסת, שהייתי בכפר אוריה, דפקו, הפריעו לי מתפללים, לא מעלה על דעתי שהם היו עושים את זה במסגד. ההפגנות כן, האנרכיה לא. תודה.